נושא שמאוד מאוד נוגע לכל אדם ואדם באשר הוא אדם. כל אחד חש את זה בחיים שלו. הנושא הזה נקרא הכרת הטוב ואי כפיות טובה. כשאדם יודע להכיר טובה, זה אדם בעל ערך. אדם בעל ערך זה אדם שמכיר טובה. אדם רע, אדם לא טוב, זה אדם שכופר בטובתו של חברו. זה אדם שמכחיש כל קשר לנתינה של החבר. מה פתאום? מה הוא עשה לי? בחייך אתה, נו, מה הוא כבר נתן לי? מה הוא עשה? נו באמת, תפסיק כבר. שמישהו עושה לך רע, אתה יודע מה הוא עשה לי? שמישהו עושה לך טוב, נו באמת, מה הוא כבר עשה? יכלתי להסתדר מן אדם. יש את הטבע הזה של הכפיות טובה. האדם בנוי ככה, ואני תכף אסביר איך זה עובד. האדם בנוי מהחומר הזה של כפיות טובה. משה רבנו, עליו השלום, מצטווה על ידי הקדוש ברוך הוא, להכות ביאור ולהפוך אותו לדם, אבל לא, אהרון. מכת כינים, אהרון. למה? משה רבנו נהנה מן המים, וזה לא מתאים שאם ראשי יקה במים. משה רבנו, המים, הגנו עליו. הוא היה בטבע במים. אני יקה במים? אני נהניתי מהם? משה רבנו נהנה מן העפר. משה רבנו ויח את המצרי ויתמנהו בחול. החול הסתיר את המצרי כדי שמשה לא יתפס על המעשהו. אני יקה את החול בזמן שהחול היטיב עימי. כולם שואלים, בעלי המוסר, שואלים, מה זה? חול, מים, מים מבינים? כפוי טובה במים, מים מבינים, מה אני עושה להם? חול מבין? מה העניין הזה של כפיות טובה על חול, לדבר דומם? אלא הסבירו, שכשאדם כפוי טובה, זה לא שהחול מבין, אתה מבין! שאתה תהיה מסוגל לפגוע בחול, בדומם, במים שיעזרו לך, מחר מחרתיים אתה תבגוד גם בחבר שלך. זה מתחיל מדומם. וחז"ל אומרים על פרעו, שפרעו היה כפוי טובה. איך הקדוש ברוך הוא קורא לפרעו? התנין הגדול היושב בתוך יאוריו. תנין? מישהו יודע מה זה תנין בשפת התורה? נחש. אשליך לארץ יהיה לתנין. נחש. מה זה נחש? כפוי טובה. נחש זה סמל לכפיות טובה. למה? רבותיי, בבריאת העולם לא היה בעל חיים אחד דוגמת הנחש. הנחש היה כביכול אחרי האדם נזר הבריאה. נחש הלך על ארבע. רבותיי, תארו לעצמכם פיתון הודי 20 מטר על ארבע. ארבע רגליים, הולך. הבעל חיים היחידי שהיה מדבר. מה שלומך? ברוך השם, מה העניינים? מה קורה? נחש הקדמוני דיבר עם חווה. היה מדבר, אמר רבי ישמעאל, תקשיבו טוב, חבל על שמש גדול שעבד לנו מן העולם. הוא אומר, הפסדנו. למה? אילו היו נחשים נשארים בלי כללת אלוקים, בלי כללת אלוקים, מה שנתקלל על גיחונך תלך ועפר תאכל כל ימי חייך, ואיבה אשית. בינך ובין האישה ובין זרעך ובין זרע, הוא ישובך הראש ואתה תשובנו עקב. דע לך, היינו מרוויחים הרבה. לכל אדם היה מחזיק בבית 4-5 נחשים, ומדבר איתם, לך לשוק, קנה לי 4 קילו בסל, 8 קילו זה, 6 קילו זה, לך לעירייה, שלם לי את המיסים. אתה יודע מה זה? אתה יודע מה זה בעל חיים שאתה יכול לדבר איתו? אין דברים כאלה, אתה הולך יושב לו על הגב ולוקח אותך מה שאתה רוצה. אבל אין, איבנתנו. הנחש היה כפוי טובה גדול. קיבלת כזו מערכת, שזה השם גם גזר לו את הלשון. ראיתם את הלשון של נחש? ראיתם איזה לשון יש לו? יש לו זיגזג. גזר לו, אתה אומר לו, מה שמך? אתה מדבר עליי? אני נותן לך חיים, אני נותן לך עליונות על כולם, ואתה הולך לחווה, ומה אתה אומר לה? כי יודע האלוהים, כי ביום החולכם ממנו ואיתם כאלוהים יודע את טוב ורע. הוא מפחד שיהיה לו קונקורנט, משוגע. הוא מפחד שאתם תדעו כמוהו, ובמילא יהיה לו קונקורנט, אז הוא אמר לך, מה לתגרו? אמר לה, כשאתה תגיד, אתה לא מתבייש, חתיכת כפוי טובה, מנובל? אני נתתי לך עליונות, ואם זה אתה בא עליי, אני אראה לך מה זה. את אותו כוח שנתתי לך, לך תעלה ארבע, אני אוריד לך את הרגליים. את הכוח שקיבלת בפה, אני מוריד לך.
כולם ישנאו אותך. אתה תהיה בעל חיים הכי סנוי בעולם. מי אוהב לראות נחש, תגידו לי. מלא! צורע. לא אוהבים אותו. פרעה זה תנין. למה? כפוי טובה. למה כפוי טובה? ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. מה זה לא ידע את יוסף? מה זה לא ידע את יוסף? רגע. אפשר לא לדעת את יוסף? איך אפשר לא לדעת את יוסף? יש דבר כזה, רבותיי, לא ידע את יוסף. יוסף, רבותיי, זה אחד שיחזיק את מצרים ברעב. יוסף זה פתר את חלומו של פרעה, ולא רק פתר את החלום, נתן את העצה. איך להחזיק תבועה במחסנים, שנים, ולהחיות את... ומצרים, רבותיי, כל האזורים כולם היו ברעב, כולם באים למצרים לשבור אוכל. מצרים, כל הכסף של העולם נכנס לתוך מצרים. אתם יודעים מה זה היה ביזת מצרים? אתם יודעים כמה כסף? וילקט יוסף את כל הכסף. אין לכם מושג. הוא הפך את המדינה הזאת, רבותיי, למדינת על. ואתה קם ואומר לו, ידע את יוסף? איך לא ידע את יוסף? גם אם אתה מלך חדש, איך אפשר לא לדעת את יוסף? זה המלך הכי גדול שהיה פה 80 שנה מלך. לא ידע את יוסף? לא רוצה לדעת את יוסף. מתכפר על טובתו של יוסף. איי, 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 רבותיי, מה אומרים חז"ל? כל הכופר בטובתו של חברו, סופו נכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא. פה הוא אומר לו, ידעתי את יוסף, ובהמשך מה הוא אומר? אומר למשה ואהרון, לא ידעתי את השם, מי השם אשר ישמע בקולו, וגם את ישראל לא אשלח. מי זה השם? מה? אומר המדרש, אמר לו, כשמוך, אתה אמרת, מי השם? מי אני? אמר לו, מי? אומר המדרש, תהפוך את האותיות, נהיה ים. אנחנו נכיר. בים אני אעשה איתך היכרות פרעה. אנחנו ניפגש. שם אתה כבר תכיר אותי טוב מאוד. כשפרעה טבע בים, אומר המדרש, הוא התחיל לצרוח. מי חמוך בעיני בשם? מי חמוך? כשמוך הוא אומר, או, זה קול יפה. של מי זה? מישהו מדבר פה מילים יפות. הוא נכנס כמו קריש ויצא כמו סרדין. מי זה? אמר שמך, אתה אמרת מי השם, אה? אמר שמך, יא תנין, יא נחש, יא כפוי טובה, איך שכחת אותי? מה? קצת קיבלת, זפת איתו, זה מזכיר לי סיפור. היה פעם איזה טוקי אחד, היה רוסי אחד מרוסיה, אתם יודעים, מרוסיה, שם יש כגבי, אוי ואבוי למי שידבר על אימא רוסיה, ידבר משהו על המדינה. אז היה איזה טוקי אחד, היה איזה רוסי אחד, היה לו טוקי. כל הזמן היה מקלל את רוסיה. מקלל את רוסיה, מקלל את הקגבי, מקלל את ברז'נייב, מקלל את כל העולם. הלכו לשינו עליו, באו מהקגבי, זה קורה מהדלת שהגיעו קגבי. קגבי זה מלאך המוות. זה תופסים אותך, זה שמים אותך בסיביר, זה תמות. זה ראה מהחלון קגבי, לקח את הטוק, איפה אני מחביא אותו, פתח את המקפיא, זרק אותו בפנים, סגר את הדלת. זה פותח את הדלת, כן? שמענו שיש לך טוקי מלכלך. אני יודע מי זה טוקי, אין לי טוקי, כמו שיש לי עציץ. זוז, רוצים בודק. בודקו. זה מסכן, הלב שלו דופק. אמר, מי יחפש במקפיא טוקי? מה זה, עוף קפוא? חפשים, לא מוצאים כלום. תיזהר, אין בעיה. הם יוצאים איזה אחרי שעתיים, שלוש של בדיקה, הטוקי כבר נהיה קפוא בפנים. טוקי קפוא. הוא מוציא אותו החוצה והטוקי מסכן, כולו קפוא, הוא שם אותו ליד האש, והטוקי ככה מתרענן ונרגע, והוא מתחיל להפשיר, והוא פתאום מתחיל לדבר אחרת. ויבה רוסיה, ויבה קגבי, ויבה ברז'נייב. אומר לו, מה קרה? התחלת לדבר יפה? אומר לו, נראה אותך שעתיים בסיביר, איך אתה תדבר? שתיים בסיביר אתה כבר תתחיל לשיר אחרת. רבותיי, פרעה קצת במים, קצת ניעור. פתאום הוא מדבר יפה, מיכה, מה קרה? יש אנשים, רבותיי, אתם הולכים לראות אותם יוצאים על השם ועל משיחו, על התורה ועל... אתם יכולים להם פתאום פצצה? כבוד הרב, כבוד הרב, תעשה לי ברכה. ברכה היא מה שמך? אתה כל הזמן נלחמת בתורה, מה קרה? סליחה, הרב, לא ידעתי. תגיד לי, למה יש לך פה גבוה? מה אומרת חנה? אל תדברו גבוהה גבוהה, יצא עתק מפיכם, כי אל דעות אדוני ולא נתקנו עלילות. אתה יודע מה זה עלילות? הוא יסובב את כל העולם, יגיע אליך, הוא ימעך אותך. לאן אתה בורח? הלו, בן אדם. ראיתי הסבר נפלא. תראו מה זה, בגלל שפרעה היה כפוי טובה, וקיבלת את מצרים כל כך יפה מיוסף, ואמרת, אני לא יודע את יוסף.
לא סתם הקדוש ברוך הוא הביא להם את משה. משה רבנו זה בדיוק אותו דבר. הוא גדל בבית של פרעו, הוא אכל מהצלחת של פרעו, הוא קיבל בגדים של נסיך אצל פרעו, והוא שבר לפרעו את כל המדינה ואת הפרצוף. למה? מה שאתה עשית קיבלת חזרה מידה כנגד מידה. יוסף גידל אתכם, נלחמתם בעם של יוסף, יצא יהודי מתוך הבית שלך וימחק אותך ואת העם שלך ביחד. רבותיי, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. לא נשאר חייב לאף אחד, מעריך הפה וגבי דילה. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא אמנם מעריך אף. יש אנשים רואים את זה כחולשה חלילה. שהקדוש ברוך הוא מעריך אף ומשחרר חבל, ונותן לאדם חיים לחיות ולא קורה לו כלום. אנשים חושבים מיד, מי שעשה עבירה, פום, קבל פיגום לראש. מה אתה מפגר? אם זה היה ככה, לא הייתה בחירה בעולם. אם אדם עושה עבירה מיד האמת, מישהו היה חוטא? מי היה חוטא? אם אדם איך שהיה עושה מצווה מניח תפילין, פום, נופל לך לידך תיק ג'יימס בונד, $100,000. היית הולך כל יום עם תפילין, כל יום נופל לך $100,000. והיית מפסיק, כל יום היית רק מדבר דברי תורה. אמר רבי חנימה לקשה, אמר יצא כזו, הגדיל תורה ויאדיר! כל היום היית, תגיד לי, מי שהיה מפסיק לדבר דברי תורה, מי שהיה עושה משהו, זה לא היה עולם, זה לא ניסיון, זה כלום. כל החוכמה רבותיי ברור עולם מראה לך שרשע מעריך ברשעו. הוא רשע, והוא מעריך ברשעות שלו, והוא נשאר חי, ועד רבה יציצו ויפרחו. חבר שלי, תקשיב טוב. מי שכפוי טובה, בסוף יקבל את הפצצה שלו. אין בעולם, רבותיי, מציאות כזו. בואו תראו דבר מדהים, מה שאמרתי לכם בהתחלה. אני לא שכחתי מה אמרתי. יש במדרש, משה רבנו, רבותיי, מי היו השונאים הכי גדולים שלו במשך כל החומש? תעקבו, שני אנשים. קראו להם? נתן ואבירם. שני אנשים רשעים שלאורך כל הדרך חיפשו את משה רבנו. למה? מישהו יודע למה הם חיפשו אותו? למה הם הציקו לו כל כך הרבה? מה הסיבה שהאנשים האלה חיפשו להפליל את משה רבנו לאורך כל הדרך? איפה שלא תרצה, אם זה במן ואם זה מחלוקת קורח ועדת, איפה שלא תרצה, דתן ואבירם. אפילו בפרשת שבוע קודמת, למה הראות על העם הזה, למה זה שלחתני? מה כתוב לפני זה? שם כתוב, כתוב שעמדו וניצבים. רש"י אומר, כל ניצבים, בואו תראו מה כתוב פה, ויפגעו את משה ואת אהרון ניצבים לקראתם, ובצאתם יד פרעה, ואמרו עליהם, ירא השם עליכם וישפוט. מי זה ניצבים? אומר רש"י בקבלה מחז"ל, כל מקום שכתוב ניצבים, זה דתן ואבירם. לאורך כל הדרך, רק היום מציקים משה רבנו, חפשים אותו. למה? רבותיי, תנו לי היגיון אחד. בואו תשמעו את ההיגיון הכי הפוך שנראה לכם בראש. אומר המדרש, דע לך, דתן ואבירם, מה היה איתם, אתה יודע? אומר המדרש, דתן ואבירם, מה היה איתם? משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, אני לא מבין. משהו פה לא מסתדר לי. מה זה תינוקות של עם ישראל נזרקים ליאור? מה אתה? אתה השם, אתה רואה ואתה שותק? מה זה הבנים שלך? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. פרעו בסוף פשוט עושה לי טובה. הוא המחלקת תברואה שלי. יש בנים, ילדים, בררה, לא טובים, שעתידים להיות רשעים, אז במילא הם צריכים למות, אני נותן לו כאלה לרשעים, הוא זרוק אותם ליאור, הוא עושה את העבודה שלי, זה בסדר. הם רשעים, אל תדאג. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, משה אומר לו, תגיד לי, אבל למה הם נזרקים לי? הוא אומר לו, גלוי וידוע לפני שהם רשעים. תשמעו מילים. אומר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לפניך גלוי, לפני לא גלוי, אני לא יודע. אני רוצה לראות. אמר לו, תפדל, קח שתיים. הוציא שתיים מהמים, את מי הוציא? על הבכתו, דתן ואבירם. פעם שנייה, מכת חושך, רבותיי, מתו, או אחד מ-60 מישראל, אחד מ-600, לא משנה. מתו המונים במצרים, הרוב מתו במכת חושך. מי שלא האמין בגאולה ולא רצה אותה, מת. מי היה שם תקוע במכת חושך עוד פעם? דתן ואבירם. עוד פעם, משה רבנו לוקח שתיים, מי זה? עוד פעם, דתן ואבירם. איזה מנחוסים אלה, כל הזמן יוצא לו הקלף הזה, דתן ואבירם, שמשון ויובב, איפה שאתה מוציא, יוצא לך שתיים. מה ההיגיון שהם רדפו אותו, רבותיי, הבנתם? מה ההיגיון? שמעו מה כתוב. כתוב בספרים, אתם יודעים למה הם רדפו אותו? יש לאדם טבע, עכשיו תשמעו טבע מכוער שיש לאדם. יש לאדם, ותגידו לי אם זה לא נכון, יש לאדם טבע להתנכל למי שעשה לו טובה. למה? כי בפנימיות שלי יש לי הרגשה שאני חייב לו, ואני רוצה להוכיח שאני לא חייב לו, אז אני אראה את זה שכאילו, בואי נה, אני לא חייב לך כלום.
אז הם רצו כל הזמן להוכיח שהם לא חייבים משה רבנו שום דבר, אז הם נלחמו בו. רבותיי, ידעו לכם, בדרך כלל מי שעושה לאדם הרבה הרבה בעיות, זה מישהו שעשית לו הרבה הרבה טובות. אם הוא לא ירא שמיים, זה אחד שירדוף אותך. עושים טובה לבן אדם, אם אין לו יראת שמיים, אם אין לו מידות, הוא ינשח אותך. חברים יקרים, לדעת, יש לאדם מדרגה של כפיות טובה. לדעת להתכפר, לא נכון, הוא לא עשה לי. מה אכפת לך להגיד שכן? זה עושה אותך קטן? כן, הרגשה של קטן, הרגשה של נתמך, הרגשה של מה פתאום, מה אני צריך אותו, אני יכול להסתדר לבד. אתם מכירים את הדבר הזה? זה נקרא רבותיי כפיות טובה. אדם שהוא כפוי טובה, אומר שלמה המלך, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. אומר שלמה המלך, יש לי הבטחה אליך. מי שמחזיר לחבר שלו רע במקום טובה, אני מבטיח לו כל החיים לא ימוש רעה מהבית שלו, כל הזמן יהיה לו רע, רק צרות. רבותיי, צריכים ללמוד, לדעת ללמוד, להכיר טובה לחבר, לאבא שגידל אותך, לאמא, לחמיך, לחמותך, לאשתך, לילדיך, לקדוש ברוך הוא שנותן לך לנשום ולחיות. מתי בפעם האחרונה אמרת תודה בן אדם? מתי? מתי? אנחנו שומעים סיפורים מסמרי שיער, תאונה כזאת פה וחולי כזה שם. ברוך השם אתה הולך על הרגליים, ברוך השם אתה בא הבית, אתה חסים את הראש לישון בלי תרדות, אמרת תודה. אתם יודעים מה טבע האדם? להיות כפוי טובה. זה הקדוש ברוך הוא, לא עזב אותך, הקדוש ברוך הוא. אני בכוחות עצמי, אני. אתה מחיה את עצמך, מה נהיית פרעו, לי יהורי ואני עשיתי לי? מה נהיית? מה נהיה ממך? חברים, אנחנו צריכים לסגור, כל אחד צריך להכניס לראש שלו, הכרת הטוב זה דבר ענק. הכרת הטוב זה הופך אותך להיות טוב. אדם רע, רבותיי, לא יודע לראות טוב. הרע מחפש תמיד רק נקודות רעות, הטוב מחפש טוב. תזכור את אותה נקודה שפעם אחת אותו אדם עזר לך, ולא יכלת להסתדר בלי העזרה הזאת. כמה אתה חייב לו? תעצור שנייה. איך אתה מעיז לצאת עליו? איך אתה מעיז להתכפר עליו? איך אתה מעיז לריב איתו? איך אתה מעיז לפגוע בו? תעצור שנייה. חז"ל אומרים, כל הפותח פתחו של לחברו, כל הפותח פתחו לחברו, פתח לך את הדלת, נתן לך לאכול, את נפשו הוא חייב לו. שמעתם את המילים? את נפשו הוא חייב לו. אז אני שואל את עצמי, תודה. אני שואל את עצמי, כמה אני חייב לקדוש ברוך הוא? מה אשיב לך? מה אשיב לשם כל תגמולוי עליי? הכל שלך. מה? נשמת כל חי, מה, מה אני יכול להגיד? פילו מלא שירה קיים, מה אני יכול לתת? פרעו, רבותיי, זה אחד שרוצה להתכפר על כל העולם. מי לא ידעתי את השם ואת ישראל לא השליח, מי השם אשר ישמע בקולו? כמה פעמים, רבותיי, אנחנו מתנהגים כמו הפרעו הזה? כמה פעמים אתה מתכפר על התודה טובה של אשתך? איך חז"ל אומרים? דיינו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. עצור שנייה. בעיני, אשתי, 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 אשתי. עצור, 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 עצור. עצור, אח שלי. הגמרא מספרת על אחד האמוראים שאשתו הייתה רעה מאוד. עושה לו צרות מוות. החכם השני הולך איתו, רוטו, הולך קונה, מחפש מתנה לאשתו והוא בוחר. תגיד לי, אתה קונה לה מתנה? זאת תקנה לה רע על עכברים. מי זה קונה מתנה? אתה מחפש, בוחר לה? תבחר איזה פטיש שניצל, תן לה אחד. מה אתה? אמר לו, דיינו שמגדלות את בנינו. היא עושה את השירות הזה, היא מגדלת לך את הילדים בבית, מחליפה להם, מבשלת להם, מקלחת אותם, מלבישה אותם, היא עושה? יופי. יש לך שירות? בייביסיטר 24 שעות, ראית כמה זה עולה רק לקחת למטפל את הילד הזה, את הילד הזה בבוקר? לכמה שעות? זה עולה הרבה כסף? יופי, תאריך. ומצילות אותנו מן החטא. כמה בחורים באים אליי? הרב! אני נושך את הקירות, כבוד הרב! ברחון! אתה יודע איזה דור הרב? דור האינטרנט! פלל עליי שאני אתחתן! מה צריך להתחתן? די, הרב, לא יכול! מצילות אותנו מן החטא? כמה זה עולה? כמה זה עולה להינצל מחטא? כמה כסף צריך לשלם על זה? מיליון? שתיים? שלוש? אם היית רואה פעם אחת מה זה גיהנום של אחד שפוגם, האמן לי, היית משלם לאשתך מיליארדים רק על זה שהיא מצילה אותך מהחטא. עצור שנייה, בן אדם. אתה לא מעריך את זה?
יאללה, מעבבים, איך אמר לי פעם מישהו, מה בשביל לזכוס חלב צריך להחזיק פרה? טוב לדעת שישנך פרה ואתה שור. תגיד לי, מה זה הבלבול המוחד? מה זה הקשטויות האלה שאנשים מוצאים מהפה שלהם? תגיד, אתה דפוק? לזה אתה קורא כוס חלב? יש לך מושג, זה פרה! אתה איגואנה! ואתה משוגע! אבל אתה אנשים לא נורמליים, אין הערכה, בוא נעשה אשתך, אתה קראתי את הברית! בשנייה, הרב אני מתגרש, תגיד, אתה קוקו? כאילו, מה נפל לך במוח? מה נראה לך? יש לך גאווה, מה אני אביא מישהי ככה? אתה תביא את מלאך המוות אתה תביא. אתה יודע, אם היא טיפול אח שלי? מה זה השטויות האלה, רבותיי? מה הקשקושים האלה שבני אדם בוטחים על עושרם ועל חילם, ואני יפה ואני חזק ואני... בוא, מה הגאווה הזאת? רבותיי, דעו לכם, כל הקטע של ההתחלה של כפיות טובה מתחיל מגאווה סרוחה של בן אדם. אני, אתה כלום. אח שלי בלעדיך אני מת. אם אתה לא היית עוזר, הייתי מת. אני רוצה להגיד לכם, שזה דבר מדהים, אבל... את הסכינים הכי כואבים בגב אני קיבלתי בחיים שלי דווקא מהאנשים שהכי הרבה השקעתי מהם. על כל סכין, אני אומר לכם, סכין בצבע. אני הרגשתי אותה, אומר, את הסכין, איך הוא נכנס? ואיך הוא נכנס? לאט לאט. איך הוא קורא אותי מבפנים? דווקא אלה שנתתי להם את הנשמה שלי, שישבתי איתם שעות, והשקעתי בהם חינם אין כסף, והכל מובן להם מאליו. האמינו לי, שעל אנשים שאני מדבר איתכם, אם הייתי לוקח להם 100 שקל לשעה, על הזמן שישבתי איתם, הייתי קונה היום אותו חדש. מדבר איתכם ככה. שעות לא שעות, זמנים לא זמנים, אמצע הלילה, תוך הלילה, על חשבוני, על חשבון האוכל, על חשבון המשפט, מה שאתם רוצים. את הסכינים הכי גדולים קיבלתי בגב דווקא מהם. ואני עומד דמי, ואני אומר, ריבונו של עולם, אבל סליחה, רק טוב, למה? אני שומע שהם מדברים עליי מילים קשות. ואני אומר, למה? בוא'נה, למה? מה עשיתי לך? רק הוא יודע למה. אני אגיד לכם למה. הוא לא רוצה להרגיש חייב לך. טבע אדם להתמרד. טבע אדם לא להרגיש חייב. בואי נה, מה עשית בשבילי כבר? זה נקרא, רבותיי, אדם שהשם לא אוהב אותו. זה אדם שהשם מרחיק אותו. רבותיי, הכרת הטוב זה אחד הדברים הכי גדולים שיש עלי אדמות. אמא שלך העניקה אותך, ילד. אמא שלך הרים אותך שהיית חסר עונים, יכלה לזרוק אותך לתוך הזבל. יכלה כמו ביפן, נשים אותך בתוך הריסה, שים אותך ברחוב, מי שירצה שיקח. אתה יודע שהיא גידלה אותך, והרימה אותך, ובשעות הקשות שלך היא תפכה לך על השכם והיא לטפה אותך. ואתה הולך מרביץ לאמא שלך, ילדים מרביצים לאמא, ילדים רוצחים הורים. חבר'ה, אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם, ילד רצה את אמא שלו! איך אפשר לבוא מדבר כזה לסדר היום? איך אפשר בכלל לתפוס את המוח שלך ולהגיד, בוא נה, זה בסדר, מה לעשות? מה זה בסדר? רבנו הארי נתן פעם תיקון לאדם שהרג את אמו. אמר לו, התיקון שלך הוא שאתה תגדל נחש. עוד פעם, הכפוי טובה הגדול. אתה תגדל אותו. זה התיקון שלך. מידה כנגד מידה, אתה תגדל אותו בתוך מבחינה פה. הוא יתלו לך על הצוואר. תגדל אותו במשך שנים. תן לו לאכול, תגדל אותו. אחרי 7 שנים תפתח ותן לו להקיש אותך. זה יהיה מידה כנגד מידה. אמא שלך גידלה אותך, אתה הרגת אותה, אתה תגדל אותו, הוא יהרוג אותך, זה הכפוי טובה הגדול. וכך היה. אבל אתה יתפוס את המוח שלך ותתחיל להבין, מה? אתה לא מתבייש? מה? אשתך לא עושה בשבילך? כמה אני רואה, רבותיי, נשים בוכות. שבא שלהם מזלזל בהם, מזלזל בהם, מזלזל בהם, לא רואה אותם. אני יושב במשרד, אני אומר לכם, לפעמים אני בוכה. אני לא מאמין לאיזה דרגה, אנשים יורדים, דרגה פחות מבעלי חיים. לא יומן כי יסופר. בא הביתה כמו שייך, יושב כמו שייך, תביא אוכל, תביא זה, בואו, עושה איזה גרפס, בואו הולך לישון. תגיד לי, מה אתה, סוס? מה זה? למה אין אוכל? למה אין מגבת? מה אין מלחם להתקלח? תגיד לי, לאן הגעת, יא חתיכת חמר? לאן הגעת? מה זה? שאלת את אשתך, מה שלומך? איך את מרגישה? מה עבר עלייך היום? את צריכה משהו? מרגישה טוב? את צריכה עזרה? אולי תנוחי, אני אעשה משהו? תשכח מזה. שאנשים לא מזיזים כוס בבית שלהם, יושב כמו שייך. תביא לי אוכל, בוא נתמפגר. תביא צלחת, תביא לי כוס, תביא לי זה. תגיד לי, מה, אתה מפגר? מה, אתה ילד דפוק? מה, אתה נכה? אתה צריך כיסא גלגלים עם מנוע? מה? מה, אתה לא יכול לקום לקחת? בושה, אני אומר לכם, לפעמים אני רואה אנשים, בושה! תדעו לכם, רבותיי, כותב רבנו יונה. רבנו יונה כותב, אדם, תקשיבו טוב, רבותיי, איסור דאורייתא. אדם שאומר לחבר שלו לעשות מעשה, לך תקנה לי, לך תביא לי, לך תעשה לי,
והוא לא עושה את זה בלב שלם, הוא עושה את זה כי לא נעים לו ממך, אתה עובר על איסור דאורייתא של איש באחיו לא תרדה בו בפרך, איסור דאורייתא, איש באחיו לא תרדה בו בפרך, הוא הולך ובלב שלו אומר, שגיע אותי כבר, אולה, לא נעים לי להגיד לו לא, לא נמאס לי ממנו, אתם חושבים שאישה לפעמים לא אומרת ככה? אולה, שיעמוד כבר הרודן הזה, מי זה הבא לכלם הזה, ואיפה לגעתי אותו? אבא שלו והוא אותו דבר, משפחה של בולדוגים, בחיים לא אמר תודה, לא אמר טעים, לא אמר כלום, קם, עושה גרפס והולך לישון. מה זה היצור הזה? מה זה? מה זה? מה זה היצור הזה? מה זה? תגיד תודה, תגיד טעים, תגיד יופי, תגיד משהו. מה זה הדברים האלה, חברים? ויש גם הפוך. יש בעלים, נותנים לאישה את הנשמה. למה לא קנית לי את זה? ולמה לא לקחת אותי לשם? ולמה לשכנה בעלה הביא כזה? אני הייתי הביא לחבל והולך איתך תל ברחוב. מה זה הייצור הזה? מה זה הדבר הזה? מה זה הכפיות טובה הזאת? מה לך כל יום על הכבישים? חוזר הביתה, רוצה לראות אישה, תודה לו. פתח את הדלת כמו מחשפה. אונס. מה זה? תגידי לי, מלך לך כל יום בבית, תגידי שלום, תגידי מה נשמע, פעם שלומך חבר עליך היום. אתה יודע מה ילדים עשו? זה שבר זה? וואה, אני לא יכולה את זה. אחי הביתה, גם את באת לי, יאללה, נעל אבו. בדרך צעק על הים נהל, עכשיו זה, עכשיו זאת היא באה כמו איזה... בעמוד תעדיפת פתחה לו את הדלת. לאיך אל עזאזל, ואיפה בת ליד? זה נקרא לכם, נראה לכם שזה בית שיכול להביא שלום? זה בית שיביא חורבן. רבותיי, צריכים להבין. אנחנו קודם כל תהיה בן אדם, לעולם יהיה אדם, אחרי זה יראה שמיים בסדר, בגלות. קודם כל בן אדם תהיה. חברים, יש אנשים אומרים, למה אני לא מצליח בזוגיות? אתה מצליח בזוגיות, אח שלי. אתה יכול לתת בעיתות כמו סוס. זוגיות? אתה יודע מה זה זוגיות? זוגיות זה שניים. אתה יודע מה זה שניים? שניים פירושו של דבר, ואהבת לרעך כמוך. אתה יודע מה זה כמוך? מה שאתה רוצה שיעשו לך? אל תעשה לשני. אתה לא רוצה שיעשו לך את זה? מן דסן אלך לחבירך לתאבי. אתה לא אוהב שעושים לך את זה, תעשה גם לשני. אתה אוהב שעושים לך את זה? תעשה את זה גם לשני. למה אתה חד צדדי? למה אנחנו כל הזמן, רבותיי, חד צדדיים? מבינים את עצמנו ולא מבינים את השני. למה? למה, למה, למה המושג המטורף הזה של ההבנה העצמית הזאת, של האגו המטורף הזה של בני האדם? אמרתי לכם פעם, תראו איך האדם נראה, תראו, זה אחד הדוגמאות הכי יפות בעולם. בן אדם נהג, יושב באוטו, ויש הולך רגל. ההולך רגל בא לעבור במעבר חצייה. הנהגים לא אוהבים את הולכי הרגל. אבל לא הולכי הרגל האלה גם כן. עכשיו, הולך רגל, מה? למה הם לא נותנים לעבור? הנהגים האלה, נהגים מנובלים, זה נהגים זה. מה קרה? תן לעבור. שימו לב, אותו הולך רגל שהיום קילל את הנהג, למחרת הוא נהג. שהוא נוהג, הולכי הרגל האלה גם כן. כל הזמן קופצים לכביש. סלח לי, המטומטם, אתמול אתה היית שם. אתם חושבים שבאמת הוא מתכוון לזה שהוא כועס על הולכי הרגל או על הנהגים? לא. הוא כועס על כל מי שלא בגבול שלו. היום אני נהג, שימותו כולם. היום אני הולך רגל, שימותו כולם. מה אכפת לי? אתה חתיכת אגואיסט, מכוער, שלא רואה אף אחד חוץ מעצמך. יש לך בועה, ורק אתה בתוך הבועה. הלו, בן אדם, יש כאן עוד אנשים? קצת התחשבות יזיק לך? מה קרה? מה קרה? מה יקרה לאדם שיעשה טוב? לדעת רבותיי שטוב זה הדבר הכי נחשף שצריך להיות לאדם בעולם הזה. מה זה טוב? בואו נגדיר טוב. אתם יודעים מה נקרא טוב? להגדיר את הטוב פירושו של דבר, אני מסתכל על דבר ואני רואה אותו מושלם. ראיתם פעם מישהו עושה חסד, זה עשה לכם את זה? אתם יודעים מה אתה מרגיש שאתה רואה מישהו עושה חסד? אתה מתרגש. אני אגיד לכם איפה האדם הכי מתרגש? שהוא רואה את הילדים שלו. תסתכלו פעם מהצד, ילדים שהם ככה מרוכזים בעצמם והם לא שמים לב לעצמם, הם לא שמים לב שאתה מסתכל עליהם, ותגנוב מבט חטוף. ותראה ילד בא עם ביסלי, ותראה כמה זה מגעיל לראות ילד. עוד זה שלי. עוד זה שלי, לא יודע, קיבלתי את זה, אתה תרבי מחר שיהיה לך גם, זה שלי. כמה זה מעצמן, וכמה זה כיף לראות את הילד. בוא. אתה בתור אבא עומד בצד, אתה יכול בשנייה להוריד דמעות. אני מבטיח לך, אם אתה קצת, יש לך טיפת שכל ואתה מסתכל, בשנייה אתה מוריד דמעות. אתה משתבח שיוכל לעד, איזה יופי. כי אמרתי, עולם חסד יבנה. בואי נה, אכפת לו מהשני. בואי נה, יהיה לך פחות ביסלי. איך אתה נותן? לא אכפת לי.
אני נהנה שאח שלי נהנה. אני רוצה להגיד לכם משהו, איך העולם היה נראה פעם, אני זוכר את עצמי, בתור ילד. שהייתי הולך לאיזה, היה לי, יש לי אח, השם ישמור אותו, קוראים לו רמי. אני והוא, היינו ככה. אין מקום שהייתי הולך, הוא לא איתי. אין מקום שהוא הולך, אני לא איתו. דבק! היו רואים אותנו ברחוב, אומרים, הנה האחים דבק. אין מצב, אני הולך מקום, הוא לא איתי. ואם קרה מצב, שלחתי לי איזה מקום ומאוד נהניתי, באיזה טיול או משהו, חברים, לא נהניתי, כי אחי לא איתי. ואני כל הזמן אומר, למה הוא לא איתי, הוא גם לא נהנה. למה הוא לא איתי? היה נדפק לי כל הטיול. כל הזמן אני במקום לחשוב על הטיול, חושב עליו. זו הייתה הרגשה שלי. אני שואל, איפה זה היום קיים? משה ואהרון, שני אחים. כמה היה אכפת לכל אחד מהאח שלו? עד שמשה רבנו היה מוכן לוותר על כל השליחות הגדולה להוציא את ישראל ממצרים, אפילו שכשהוא אומר לו, תשמע, אם אתה לא גואל אותם, אף אחד לא גואל אותם, אומר, תשמע, אני מתפטר, לא מוכן. למה? כי אח שלי ייפגע. הוא ראוי להיות מנהיג כי הוא יותר גדול ממני. עד שהשם לא מבטיח לו שמשה, אהרון לא מקפיד עליו, משה רבנו לא מקבל את המינוי. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? על איזה הכרה, על איזה הבנה, על איזה גודל של ראש. אנחנו היום, רבותיי, מתנהגים, תסלחו לי, עם ראש של ילדים קטנים. אנשים יכולים לריב על חנייה, לריב על שטויות, על מה? לדקור אחד את השני, לאבד חיים מן העולם, בשביל מה? בשביל כבוד רגעי מטופש. לדעת להכיר טובה, רבותיי, זה דבר, תסלחו לי, זה דבר ענק. זה דבר ענק. לא לראות את הטוב של השני שעשה לך, זה הדבר הכי מכוער בעולם, זה אתה סוגר את העיניים שלך. אתה לא רוצה לראות. כי לא נוח לך לראות, כי זה יגרום לך להיות חייב, ואתה לא רוצה להיות חייב. וזה בדיוק, רבותיי, מה שקורה עם האדם כלפי הבורא. וזה הפשט. כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא. למה אנשים לא רוצים להאמין בקדוש ברוך הוא שהוא נותן להם פרנסה, והוא ומורים כוחים ועוצים ידי, למה? כי אם אני אמין שזה מהשם, אז אני חייב לו, ואם לחייב לו, אני צריך לעבוד אותו, וצריך לעבוד אותו, אז זה דורש בני. לא רוצה! מה? העולם לברא מפיצוץ, ואני אוכל אבטיחים שנבראו מפיצוץ. ואני נושם בחסות הטבע. זה לא קשור לקדוש ברוך הוא. זה נקרא כפירה. מה זה כפירה? מה זה כפירה, רבותיי? בן אדם מתכפר על המציאות. זה מציאות דבר לא נכון. אחד בא אומר, תשמע, אתה חייב לי כסף, אבל אני כופר בכל. מה זה כופר? לטובה שלך איננה. קח את הטובה שלך, זרוק אותה על הקוצים. שקיל תיבותיך ושדי אחיזרה. לא הלוות עלי מעולם. שקרן, מה, אתה לא מתבייש? הלוותי לך כסף. לא היו דברים מעולם אך שלי, תעשה את הטבת חלום. אתה כנראה חלמת, תחלום, תעשה הטבת חלום. כפיות טובה זה הדבר הכי נורא שיש בעולם. אתם יודעים מה קורה לאותו אדם שמרגיש שמישהו כופר בטובה שלו? המעיים שלו מתחתכים. נחתך לך המעיים. אתה אומר, אתה יודע מה לא אכפת לי מהכסף. אתה יודע, רק ההרגשה של להרגיש. איך פתאום אדם נהיה אז פנים מולך, כשאתה כל כך היטבת איתו. איך הוא עמד מולך באיזה רחמים, באיזה חמלה, שתרחם עליו ותעזור לו בשעותו הקשה. והנה הגיע הרגע. שהוא צריך להחזיר לך את הטובה, ופתאום הוא מתכפר עליך והוא יוצא עליך. אתה אומר, ריבונו של עולם, איך זה יכול להיות? משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. אומר, הקדוש ברוך הוא, תשמע, עם דבר כזה אני לא יכול להשלים. בואו נספר לכם סיפור, רבותיי. פעם הגיע לרב, כמדומני זה היה רב בן ציון אבא שאול, כמדומני. הגיעו אליו שני חברים. הרב בן ציון אומר לאחד מהם, תגיד לי, אתה סיפרת לי שיש לך טקל עם מישהו ואתה כועס עליו, תמחל לו, מה יש? תמחל לו! מחילה זה דבר גדול! מחילה זה דבר עצום! מה קרה? תמחל לו, מה, אתה חייב להקפיד? תשמעו מה הוא אמר לרב. אמר לו, מחילה כבוד הרב, אבל אני עשיתי לו כל כך הרבה טובות והוא יחזיר לי רע. תשמעו מה אמר לו הרב בן ציון, תקשיבו טוב. אמר לו, כפוי טובה! זה כבר אני לא יכול להגיד לך כלום. שמעתם? אני כבר לא מתערב. כפוי טובה, אני לא יכול להגיד לך. יש גמרא, במסכת ברכות, אומרת הגמרא, תקשיבו טוב למילים. כל מי שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. שנאמר, כי לא עם בינות הוא, על כן לא ירחמה הוא עושה הוא. מה פירוש? לא עם בינות הוא, העם הזה לא מבין, לא ירחמה הוא עושה הוא. אם הוא טמבל, את רחם עליו. כמדומני ששמעתי את זה בשם הרמב"ן, שהוא שואל, תגיד לי, איזה היגיון זה? מה, בגלל שאחד דם בלט רחם עליו? אתה רואה אחד מפגר ברחוב, אתה אומר, את רחם עליו, שידרס. זה גמרא מפורשת. אומר, גמרא מפורשת, אתה צריך להידרס, עזוב אותו, תן לו להידרס, זה עשי לי. אתה משוגע, איזה גמרא קראת?
איזה גמרא קראת? תגיד, אתה השתגעת? תשמעו מה אומר הרמב"ן, אתה יודע מה פירוש הגמרא? מה פירוש הגמרא, מי שאין בו דעת אסור לרחם עליו? הוא אומר, מי זה מי שאין בו דעת? אדם שהוא כפוי טובה, זה נקרא אדם שאין בו דעת. אין לו דעת להכיר בטובה שלך. אל תרחם עליו, אתה יודע למה? כי אם תרחם עליו היום ותעזור לו, על אותו טובה שאתה עזרת לו עם הטובה הזאת, הוא יתנקם בך. זה טבע של כפויה טובה. אתה עזרת לו, מחר מחרתיים הוא ימעך אותך. איך זה יכול להיות? אני לא מבין, אני עזרתי לו. זה מציאות של אנשים רעים. אל תרחם עליו. אם אתה יודע, רבותי, אם אתה יודע בן אדם שאתה נותן לו טובה, אתה יודע שהוא ילך נגדך בזה? אתה פטור מלעזור לו, אח שלי. שתחרר ממנו. אם אתה מכיר אדם שאתה יודע שעושים לו טוב ומחזיר רע, שתחרר ממנו. אל תעזור לו. אני לא מצווה לפגוע בעצמי. אין ציווי כזה. אין ציווי כזה בעולם. אדם שמקבל יום יום, רבותי, טובות מהבורא יתברך, אין ספור טוב. אין סוף של חיות, אין סוף של הטבות לך, לאשתך, לבניך, פרנסה, בריאות, מה שאתה רוצה, אי אפשר לספור את זה הרי. ראייה, שמיעה, תזוזה, מה שאתה רוצה, הרי זה לא נגמר. ואתה לא רואה את זה? וצריך להוכיח לך שזה בא מהשם? איזה עזוי זה. צריך להוכיח לאנשים שהטובות שיש להם זה מהבורא. איך אמר לי פעם מישהו, כבוד הרב זה משמיים? אמרתי לו, לא, זה מהארץ. זה משמיים, יש משהו לא משמיים, אז מאיפה זה בא? הכל בכל מכל כל. הכל זז משם. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. אז אדם מתכפר על מי? צור ילדך תשי ותשכח אל מחולליך. השם ילד אותך, נתן לך בעולם הזה מתנות ואתה שוכח אותו? אחד המתנות הגדולות שהשם נתן לאדם, צור ילדך, תשי! מה זה תשי? נתן לך שכחה. שכחה זה מתנה. שכחה זה מתנה? כן. רבותיי, אדם ששוכח, לשכוח זה מתנה. למה לשכוח זה מתנה? מה פתאום? אנחנו לא רוצים לשכוח. כתוב, לא טוב לאכול זיתים. מי שאוכל זיתים, נהיה שכחן. לא טוב. לא טוב לאכול מאכל שאכל ממנו עכבר. למה? מאכל שממנו עכבר מביא שכחה. לא טוב. צריך להיזהר. כתוב, ישמר לך פן תשכח את הדברים האלה. עובר על איסור מהתורה. בוא נה, אתה תשכח את התורה. יש כאלה שמצווה שיהיה להם שכחה. רק שטויות יש להם בראש. הלוואי שיוכלו מה שאכל עכבר. שיוכלו אפילו את העכבר עצמו. כמה שטויות יש להם בראש. אין להם תורה טיפה. הלוואי שישכח. הלוואי שישכח כבר. רק שטויות יש לו בראש. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם מתנה שקוראים לה שכחה. למה זה מתנה? מה מינן, רבותיי, אדם שנפטר לו מישהו שלא יבוא ולא יהיה? אתם יודעים מה קורה באותו רגע שלא תדעו שאף אחד לא ידע. אין לו לב, אין לו מוח, אין לו כלום, הוא מאבד את עצמו לדעת. האדם הזה באוויר, בר מינן שאף אחד לא ידע. הוא לא בעולם הזה. הוא יכול לאכול, אני שואל. תביא לו סטייק. זה סטייק, הוא לא יכול לראות אוכל. תביא לו קולה, תביא לו מה שאתה רוצה. דברים שהוא היה הכי אוהב אותם, תביא לו מנגיע. הוא לא יכול לשמוע כלום. הוא לא יכול לראות כלום. הוא בדיכאון, הוא בעצב, הוא שבור. תראו לעצמכם, רבותיי, שהעצב הזה והצער הזה היה נמשך אותו דבר גם מחר ומחרתיים ועוד שלושה ימים. מה היה קורה? גם זה, האבל היה מת. הוא לא יכל לחיות. הוא לא היה ממשיך לחיות. הוא לא יכל לאכול, לא כלום, לא לישון, לא לאכול. הוא היה מת. מה עושה הקדוש ברוך הוא? גזר גזרה, גזרה על המת שהשתכח מן הלב תוך 12 חודש. שנאמר, נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. נגמר. גזרה על המת. חייב להשתכח. כל יום שכחה, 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 עד שהאדם מתרגל למצב. די. מתנה מהבורא, מתנה, אם לא אדם מת. אומר המגיד מדובנה, תקשיבו טוב מה זה כפיות טובה. אומר המגיד מדובנה, משל למה הדבר דומה? משל, לאדם אחד שהיה עשיר גדול, והיה לו מלא כסף. כסף, כסף, בנקים. וואו, מניות, אל תשאל, מלא, אתה מנער אותו, יוצא לו מהאוזניים דולרים. איפה שאתה נוגע, יוצא לו כסף. הוא מקנח את האף עם כסף. אין. אומר המגיד מדוב, ליום אחד, הבן אדם הזה, מגלגל הוא שחוזר בעולם, הופ, התהפך עליו הגרגל בר מינן, נהיה עני מרוד. עני מרוד, עכשיו הוא עשיר, הוא לא רגיל לחיות חיים. אתם יודעים, אחד הטעויות של העשירים, שכשהוא חס ושלום נופל, במקום לנסות להתיישר ולחיות עם מה שיש לו, הוא מנסה לחיות עדיין
חיים ברמה גבוהה. אז במקום לנחות, הלו, יש לך עכשיו את הכסף הזה, תחיה עם מה שיש לך. הוא מנסה לקחת הלוואות, והוא מבטיח לעצמו, אני אחזיר את זה, מה אני אביא כסף, מה אני אחזור לעצמי? מי הבטיח לך שתחזור לעצמך? הלו, בן אדם, מה אתה לוקח חובות? אין לך, אין לך להחזיר, אל תיקח. יהיה לי! מי אמר לך שיהיה לך? לקח הלוואה מזה, והלוואה מזה, והלוואה מזה, והלוואה מזה, והלוואה מזה, וזה חבילות. רבותיי, נהיה חייב מיליונים. לא מספיק שהוא עני, אין לו מה לאכול, הוא גם חייב, כל אחד שעובר ברחוב, מה עם הכסף שלי? מה עם הכסף שלי? מה עם הכסף שלי? יום אחד, מה חבר לבקר אותו? רואה אותו בבית יושב שותה ערק. אתם יודעים מה זה ערק? ראשי תיבות, קבל רינת עמך. שתי תיקונים. שוגע, מה אתה עושה? עזוב, תחיל רסק. זהו. זה עניין של זמן, עד שאתה רואה פה, את התקרה הזאת, תזכור אותה. מה יש בתקרה? פה אני קושר חבל. דבל? איך אתה מדבר? טיפש! מה לא טיפש? טיפש, אתה יכול לחיות מה שאני, לעבור מה שאני עובר? מה אתה עובר? מה אתה כבר עובר? מה אתה שופט אותי? שפו! שפו נראה אותך חי פה! אבל לא גומר לדבר, הוא פותח את הדלת, כן. מה עם הכסף שלי? $50,000! אני נשאר אותך, אני לא יודע מה לעשות לך! תבוא מחר. מחר פעם האחרונה, אני אומר לך! סוגר את הדלת. עוד לא סוגר? מה עם $100,000 שלי? אני אומר לך, אני לא יכול, אני לא יודע מה לעשות לך! סוגר פותח, סוגר פותח, סוגר פותח, כל כך נכנס, $100,000, $200,000, $300,000, $50,000, $60,000, $30,000. אומר לו, תגיד, אפשר לחיות ככה? אומר לו, וואלה, אתה צודק. אתה צודק, אי אפשר לחיות. אבל יש לי עצה בשבילך שאתה יכול להמשיך לחיות ולהיות פטור מכל החובות. איך, מה, נעמיד דת מקלע בחוץ, נוריד את כולם? אמרנו, לא, תשמע, תקשיב טוב. אומר לו, תראה, איך שדופק לך עכשיו מישהו בדלת, הנה אני לידך, בוא נתאמן. איך שמישהו דופק בדלת, אתה פותח לו את הדלת, אתה עושה לו ככה. תירק על הזקן, תיפול על הרצפה, תראה לו שנדפק לך המוח, דח מוחק. מה הוא יעשה? יגיד מסכן, מרוב חובות, נדפק לו המוח, מה יבקש כסף? תביא את הכסף! דבר עם הלפה. מה לו, לא! בוא ננסה, התאמנו, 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 זה מתחבא, ההוא דופק. איפה הכסף שלו? שלמה? שלמה, הכל בסדר? זה נכנס זה יוצא, זה נכנס זה יוצא, כל העיר יודע שלמה דח מוחו. זהו, אף אחד לא בא לבקש את הכסף. אחרי שבוע, ניקיון, אין דפיקות, אין חובות. הוא יושב בבית, השתבר שמולד, איזה עצה, כפר עליך. איזה חבר, שם ישמור אותו. עוברת שנה, שלמה יושב בבית, הנה מיטתו שלי שלמה, 60 גיבורים סביב לה, הכל בסדר, ימותו הקנאים, לא חייב לאף אחד כלום. אחרי שנה, מגיע החבר שלו, משה, זה שהציע לו את העצה. שלמה, מה שלומך כפרה עליך? מה עם הכסף שאתה חייב לי? עושה לו. אמרו לי, מה שמך? אתה בא עליי עם זה? אני לימדתי אותך את זה יחד אחד, חרבת שכמוך. מה אתה עושה לי? אני לימדתי אותך לעשות ככה. אתה לא מתבייש? וואלה, עליי אתה בא, עליי? מה שמך? אומר המגיד מדובנה, תקשיב איזה משל נפלא. אומר, זה בדיוק מה שהאדם עושה. צור ילדך תשי, השם נתן לך מתנה, תשי, שכחה, שתשכח את הצרות שלך, אבל ותשכח אל מחוללך. את מי אתה שוכח? בואו שם, הבאת לי מתנה שכחה, תודה, אני ראשון שוכח אותך. ביי! בואו נהי, מה איזה מגנת לך שתשכח את הצרות שלך? אתה שוכח אותי? איפה הלכת? שכחת שאני מטיב איתך? הטוב הוא מטיב. הלו, הטוב הוא מטיב, טוב אין סופי, מטיב אין סופי, איך אתה יכול להתקפר על האבא שלך? הלו, הוא אביך קניך, הוא עשיך ויכונניך, על השם תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם. הלו, הוא אביך קניך, הוא עשיך ויכונניך. אתם יודעים מה אומר הגאון מווילנה? תקשיבו מילים. שבו על הכיסאות, תחזיקו חזק, לא ליפול. אומר הגאון מווילנה, הגאון רבי אליהו מווילנה, ענק שבענקים, תקשיבו מילים. אומר הגאון מווילנה, תראה, מה כתוב בפסוק? בפסוק כתוב, על אדוני תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם. הלו, אביך קניך, הוא עשך וכוניך, אומר הגאון מבינה, מה זה עם נבל ולא חכם? מה כתוב בתרגום? תראו אחד הדברים הכי מופלאים. התרגום אומר, עם נבל ולא חכם, נבל. איך מפרשים נבל?
נבל זה רשע, נבל זה בן אדם לא טוב. מה אומר התרגום? עם נבל, עמא דקבילו אורייתא. הפירוש של נבל, עם שקיבל תורה. שואל הגאון מווילנה, תגיד לי, זה פירוש? נבל זה עם שקיבל תורה? איזה פירוש זה? תשמעו מילים. אומר הגאון מווילנה, הרי אנחנו יודעים, תראו זה תשובה יפה, הרי אנחנו יודעים שאם לא ניתנה תורה, למדנו צניעות מחתול, גזל מנמלה, עריות מיונה, הכנו ללמוד דרך ארץ ומידות, והכרת הטוב מבעלי חיים. ראיתם פעם כלב, איזה הכרת הטוב יש לו לבעל הבית שלו? אם פעם אחת ייתן לכלב חתיכת בשר, כל החיים הוא ירדוף אחריך וילך אחריך. אם הוא יראה מישהו שיתקרב אליך, הוא ינשח אותו, אם מישהו יציק לך. ואתה יכול לבעוט בכלב הזה, חלילה, אתה לא יכול, זה אסור, זה אסור דאורייתא, זה צער בעלי חיים. אני אומר, אפילו אם תבעט בו, הוא לא ינשח אותך, כי אכלת אותו. יכלנו ללמוד, אומר, הגאון מווילנה, את כל התורה מבעלי חיים. אם היינו צריכים לקבל תורה, סימן שאנחנו מנוולים. שמעתם? למה אתה צריך לקבל תורה? תלמד אפילו בעלי חיים. אתה צריך לקבל תורה, ועם כל זה אתה נראה שאתה נראה. וואה, עליך כמה אתה מנוול. לפתוח את העיניים ולהבין, הלו, תרגיש את השני. תרגיש שהשני מצפה לתודה שלך. תודה רבה. בנה, מה זה עזרת לי? תודה. אתם יודעים, רבותיי, שהשורש של המילה תודה היא מלשון הודאה? שמתם לב שהמילה הודעה היא הולכת לשתי כיוונים? יש אנשים שלא יודעים להודות על אמת, ולא יודעים גם להגיד תודה, כי שניהם באים מאותו שורש. מה זה הודעה? תודה, אני מודה לך. אתה עשית איתי טעות! סליחה נשמה, אני מודה שטעיתי. זה נגמר בשנייה. זה אדם חזק. יהודה, אתה הודית ולא התבשת להודות. זה דרגה גבוהה, זה אדם בעל אמת גדולה, אדם בלי הרבה גאווה, אין לו גאווה. אדם שיודע להגיד תודה, זה גם לשון הודעה. אתה יודע מה אני מודה? אני מודה שאני אסיר תודה לך. אתה יודע מה זה אסיר תודה? אנשים אומרים את המילה, אז לא מבינים מה הם אומרים. אני אסיר שלך. אתה עשית לי טובה, אני אסיר שלך, אני חייב להחזיר לך טובה חזרה. אני מתכפר עליך. אני מרגיש אותך. אתה היית נהנה להרגיש את מה שאני מרגיש עכשיו? שאני עשיתי לך טוב ואני לא מרגיש שאתה מספיק מעריך את מה שעשיתי בשבילך? אתם יודעים מה זה אישה שתורחת ומכינה ועושה ועושה והיא מרגישה שהבעל שלה לא מעריך את מה שהיא עושה? אני אומר לכם, אני חושב לפעמים אנשים במשרד, אני משתגע. אתה רואה אישה ברוכה, אומרת, אתה יודע מה אני עושה בשבילו ביום שישי? שעה אחת לפני שבועיים ישבה איתי, היא קראה אותי. אתה יודע מה אני נותנת לו? אתה יודע מה אני עושה בשבילו ביום שישי? עוד מאכל ועוד מאכל. אני נופל, עד שאני לא נופלת מהרגליים, אני לא מפסיקה לבשל לשבת. הוא יושב, אוכל, דופק גרפס והולך לחדר. לא אומר תודה, לא אומר איזה אוכל טעים, לא אומר כלום, לא מעניין אותו. להגיד תודה, זה מלשון הודעה. אני מודה. אני יודע להודות על אמת. אני יודע להגיד גם כן שאני יותר נמוך ממך, אני חייב לך. זה נקרא אדם גדול. אדם רע, לא יודע להגיד תודה. תביא לאכול! מה, לשבוך את העצמות? תביא! מישהו חייב לך משהו? אתה לא מרגיש מה שהשני מרגיש. ואהבת לרעך כמוך. כמוך בדיוק. מה שאתה מרגיש, תצפה שהשני גם רוצה להרגיש כך. הוא רוצה להרגיש טוב. איך? השבוע דווקא סיפר לי, רון, סיפר לי על איזה מישהו שהוא הכיר, שאמר לו, בוא אני אספר לך משהו. הוא אומר, תראה, אני, אתה מכיר אותי מהשכונה. הייתי גונב לאנשים אופניים חשמליות, אופנועים, דופק, חופשי, גונב, מוכר. אומר, עכשיו פעם ראשונה בחיים שלי קניתי אופנוע. כסף, עלה לי הרבה, גנבו לי אותו. איזה צער נהיה לי! למה לקחו לי? אבל רק עכשיו הבנתי כמה אני הייתי רע שלקחתי לאחרים. עכשיו אני מבין מה הם הרגישו שלקחתי להם. וואלה, מה אני יכול להגיד? למה לקחו לי? וואלה, אני עשיתי ככה לאחרים גם. שמתם לב? עד שלא לחצו לך על הפצע, לא הבנת מה כואב לחבר שלך בפצע. למה? משה רבנו היה חש את סמלותם של אחיו. אדם טוב, רבותיי, זה אדם שאכפת לו מהשני. מה הוא מרגיש? מה הוא מצפה לקבל ממני? יש לפעמים, רבותיי, עיניים של הבן אדם נקרעות. הוא מחכה שתגיד לו רק מילה טובה, תגיד לו תודה. תגיד לו איזה יופי, תגיד לו כל הכבוד. ילד בא מראה לך איזה ציור, ציור, קשקוש בלבוש, קשקוש אחד גדול. איך זה? בסדר, בסדר, בסדר. יו! לא, לא, אתה לא ציירת את זה, אתה משקר, אין מצב.
איזה ציור, מה זה, כוכבים, מזלות, איזה מזלות, המזל של חוסן פה. אתה יודע מה נעשה בר מנן, קשקוש אחד גדול. מה? לא יאומן, איך עשית את זה? אתה חייב להראות לי איך עושים את זה, אני רוצה גם ללמוד, אתה תלמד אותי? לא, רק אני. הוא בטוח שהוא בלעדי, בטח בלעדי, כזה קשקוש רק הוא יודע לעשות. אבל מה עשית? בנית, קודם כל בנית לילד ביטחון עצמי אמיתי. יש כאלה? לא, בחייתך, מה זה הקשקוש הזה? יאללה, לך, לך. זה בן אדם פוצע, זה בן אדם רוצח. מה אתה עושה? מה אתה עושה? דעו לכם רבותיי, אנשים לא מבינים מה פירוש המילה עידוד. שורש המילה עידוד מלשון עוד. אתה רוצה שילד יעשה עוד יותר טוב? אתה רוצה שאשתך תעשה עוד יותר טוב? תעודד, תגיד, פש, זה טוב, זה מצוין. הוא ירצה לעשות יותר, ויותר, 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 וימשיך ויעלה. רבותיי, כפיות טובה, אתה קובר את עצמך וקובר את השני. קברת את עצמך במה שאתה, במידות שלך, הרסת לעצמך את המידות, השחטת את עצמך, והרסת את השני שתדע לך. מי שכפוי טובה, איך אמר לי פעם מישהו? תראה, מי ששקרן בעבודה שלו, הוא גנב בעבודה שלו, הוא לא נאמן בעבודה שלו, הוא ירוויח פעם אחת הרבה. פעם הבא אף אחד לא יקרא לו. למה? זה שהיית אצלו ודאי לא יקרא לך, אבל זה שהיית אצלו כבר יספר גם לחברים שלו. בואי נזה, תזהר, אל תזמין אותו, זה מנובל עם החייס בו, זה ייקח לך, את העין ייקח לך. מי שעובד על אנשים ומשקר, והוא איש לא טוב, והוא איש לא ישר, הוא מרוויח פעם אחת, הרבה, ואחר כך כלום. מי שעובד ישר, עובד הרבה, קצת אמנם הוא ירוויח, לא כמו חזיר, תסלחו לי על הביטוי, קצת, אבל יהיה לו הרבה עבודה, ומהקצת הזה יהיה לו הרבה, כי קובץ על יד הרבה. רבותיי, מי שהוא איש טוב, אתה תמשיך לקבל טוב. מי שהוא איש רע, פעם אחת עזרו לך, דל לך פעם בית רחקו ממך. לא רק בני אדם יתרחקו ממך, הבורא מתרחק ממך, כי השם שונא את כפויי הטובה. טוב להודות לשם. קיבלת טובה מהבורא, תרים עיניים למעלה, תגיד תודה רבה ריבונו של עולם. ככה, במילים האלה. תעמוד ותגיד תודה רבה השם. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, היו בזמות אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, תראו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו לך, בואו שרה בתודה. תגיד תודה! אתה תגיד תודה, פעם יביאו, בואו יביאו, עושה לך עוד פעם טובה. עוד נס. כל שעושים לו נס ומודה על הנס, עושים לו עוד נס, שנאמר, נתת ליראיך נס להתנוסס. ראיתם פעם, בן אדם הולך עם, יש כאלה, יש להם טבע, לא יודע, זה טבע של הסבא הטוב, זה המיוחדים. תמיד השם שותל בדור איזה שתיים, שלוש כאלה בבית כנסת. יש כאלה תמיד שמתים על לשים סוכרת בכיס, וכל ילד שעובר, עכשיו הילדים חפשים להיפגש איתו. שבת שלום. הוא אומר שבת שלום לסוכריה, האמת, לא. אני ישר אומר שבת שלום, מסתכל עליך. מה אתה מבין? כך צדיק, כך. יש כאלה לוקחים? הולכים. מה אתה אומר לעצמך? הוא אומר, זה איזה דרך אחרת, אני צילה שוכריה משתורים, הולך, למה למר תודה? מה אתה אומר לעצמך? וואלה, זה פעם, אבל לא נותן לו. זה לא יודע להגיד תודה, שילך. יש ילד אחד, הבאת לו סוכריה הכי פשוטה משל כולם. תודה רבה, תודה, אתה איש טוב. אתה יודע מה קורה לך? אתה ישר בשבת הולך קונה חבילה סוכרת מביא לו. אתה קונה מגוי, אתה אומר לה, עוד שבתא. בואי לה, מה זה? מה זה, אתה לא יודע כמה הוא מודה, וואי, מה יביא לו הרבה, ככה! חברים, אם זה ככה כאן למטה, אתם יודעים מה קורה שם למעלה? אדם שמודה שופכים עליו, שופך בוז על נדיבים. שופך, ככה! מה זה נדיבים? מה זה נדיבים? זה בן אדם נדיב. נדיב, רבותיי, זה לא פתוח. נותן תודה, נותן שמחה, זהו, זה שלמות. רבותיי, אנחנו חייבים להשלים את עצמנו לברוח מהמידה של פרעו הזה. זה שראה רק את עצמו. ולהידבק במידה הזאת של משה רבנו, משיען של ישראל, שידע להיות משה, למשות את האחרים מן המים. לדעת לעזור לאחר, לדעת להכיר בטובה של כל אדם ואדם. הוא לא ויתר לעצמו אף פעם. ובשביל זה קראו לו משה רבנו רבן של כל ישראל. קדוש ברוך הוא יעזרנו. רבותיי, הקדוש ברוך הוא יעזרנו. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, כל אחד ואחד צריך לדעת להכיר טובה לקדוש ברוך הוא שיש שיעור ביום חמישי, שיש שיעור תורה, שאני יכול לבוא לשמוע ולהתחזק. זה לא מובן מאליו, יא חביבי. יש שיעור, אתה מה שומע? תכיר תודה. מה התודה שלך?
התודה הכי גדולה זה שאתה תבוא שבוע הבא, תביא עוד חבר לשיעור. תודה הכי גדולה זה קח דיסקים, תחלק. תודה הכי גדולה זה, אני לא יושב בשיעור ושומע שמוכרים ספרים, ואני יושב בצד ולא משתתף. תעזור, קח תחלק. קח דיסקים, תעזור, בן אדם. יש לך מושג מה עושה דיסק אחד? יש לך מושג? אני אספר לכם איזה מושג. אתמול בלילה, בזמן האחרון, ברוך השם, אנחנו רצים ומתרוצצים. כל יום שיעור מקום אחר. עכשיו חזרתי מיפו משיעור. באתי לפה. אתמול הייתי בטירת הכרמל בשיעור. טירת הכרמל נוסעים, סוף העולם שמאלה. כביש המנהרות, כביש הגלידות, כביש הבמבה. נוסעים. הגענו שמה? אותה אתם לא מאמינים. מה אתם לא מאמינים? לפני שנים, שנתיים ושלוש וארבע, היינו בטירת הכרמל כמה פעמים שם איזה מקלט, שהלכנו לדבר שם. בכלל הייתי שם פעם, נכון? תקשיב טוב. שם המקלט. רבותיי, מקלט ענק, לא ראיתי בחיים שלי כזה גודל מקלט. מאות אנשים היו באים לשיעורים, מאות. נשים וגברים, יושבים. מי עשה את המקלט הזה? תקשיבו טוב. מקלט. אתמול אנחנו מגיעים כביכול למקלט. לאן אנחנו מגיעים? אומר, לא, לא, תעלה למעלה. הנה, המקלט עלה מהאדמה למעלה, התחיל בצבש. מה זה? רבבה כצמח הסדן את התיך? איזה בניין? פלא פלאות. רבותיי, מהמקלט עברו ובנו בניין ענק. איזה פאר. אברכים יושבים ולומדים עם בעלי בתים. רבותיי, בית כנסת יותר מ-150 איש, גברים ונשים, באים לשמוע שיעור שאני מגיע. מה אני אגיד לכם, רבותיי? גן עדן. כשיצאתי החוצה, הבן אדם מזדהה. מי זה זה שהקים את המקלט? ומי זה זה שהקים את זה? בואו תשמעו. לפני 5-6 שנים, הוא היה בארצות הברית, הוא מתקשר אליי. הוא מתקשר לשמואל, אומר לו, שמה, אני רואה דיסקים של אבא שלך, אני עף. התחזקתי זה, תן לי לדבר עם הרב. הוא דיבר איתי, אמרתי לו, חבוב, עזוב את חוץ לארץ, מהר תבוא לארץ ישראל. תבוא לפה! מה זה עושה בחוץ לארץ? מה אתה עושה שם? מה אתה רוצה לטפל באובמה? תבוא לפה! מה אתה עושה שם? בוא לטפל באחים שלך. בא לפה, בא למגדל העמק, ישר פתח את המקלט הזה. תקשיבו טוב, פתח את המקלט. רבותיי, המקלט עובד, איש היה עובד, כמו פה. עכשיו בנו פה את הבית כנסת הזה. רבותיי, תקשיבו טוב, הוא אומר שבמקלט, בתשעה באב, הוא שם את השידור הישיר שלנו פה, בתשעה באב, השידור של השיעור פה, 300 איש יושבים לראות. אומר, אתה לא מאמין. תקשיבו טוב, הבן אדם פתח את הבית כנסת הזה, כולל אברכים, כולל ערב, כולל שישי. פתח בית ספר לבנים, בית ספר לבנות. עכשיו המקלט הפך למדרשייה לבנות. בקיצור, כל האזור הוא מרים. מי זה? אחד ששמע פעם אחת, דיסק אחד. של מי זה כל זה? תבינו על מה אני מדבר איתכם. מותי, תבינו על מה אני מדבר איתכם. ערים בארץ מתיישבות בתורה, בדיסק. מי עשה את זה? מי יודע מי קנה את הדיסק הזה? מי יודע איפה זה בא? מי יודע מהכסף של מי זה? אתה עושה לי חשבון, אני אקנה 10 דיסקים ב-10 שקל או לא, לא נראה לי, נראה לי אני אקנה במבה. הלו, חמוד, תקשיב, זה נצח. אני מדבר איתך פה על השקעה שאין לה קץ ואין לה קצבה. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו. ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד ברחוב סביה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט carvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-53-67-315.